שלום לכולם, שלום לכל הצופים, שלום לכל הקונים בסין. אם אתם צופים בסרטון הזה, זה אומר שכנראה הסקירה המלאה על טלפון אומי חאמר כבר מוכנה, ואני בינתיים החלטתי בסרטון מקדים לספר לכם על הפדיחה שהחברה עשתה עם הסוללה. אז ככה, כמו שאתם יודעים, קניתי את הטלפון הזה, וכשאתם קונים טלפון עם סוללה של 2200 מיליאמפר, אתם תאמת כבר מכינים את עצמכם מראש שאתם תצטרכו לקנות בנוסף לטלפון הזה סוללה חיצונית, או שפשוט תמיד להסתובב עם מתן, עם כבל או עם מתן לחשמל. כי אם בוא נגיד מי שהולך לעבודה עם טלפון כזה לא יכול לשרוד, קשה לו מאוד לשרוד עם הסוללה כזאת בלי שהוא באמת משתמש עם סוללה חיצונית, כי נגיד ביום העבודה צריך להשתמש כמובן בטלפון, באינטרנט, ועוד אם לקחת בחשבון שמדי פעם משתמשים ב-GPS אז בכלל. אבל מי שלומד בבית ספר והולך לבית ספר ב-8, חוזר ב-1-2, עוד איך שהוא בסדר. אוקיי, זה בסדר, על זה אני לא מתלונן, ציפיתי לזה. אבל התחלתי לראות באינטרנט כל מיני דיווחים שאומרים שבכלל יש פה סוללה אמיתית של 1700 מיליאמפר ולא 2200, שיש פה סטייה די רצינית, כן? והחלטתי לבדוק את הדבר הזה. מה שעשיתי, לקחתי את הסוללה, שנייה אחת אני פותח אותו, כבר שכחתי, הנה מפה. לקחתי את הסוללה והורדתי ממנה את כל הנייר, וגיליתי שגם אני קיבלתי סוללה מזויפת, הנה אני אראה לכם. פרסמתי את זה ישר דרך אגב בעמוד הפייסבוק שלי, שאתם תדעו. הנה 1750, אתם רואים? 1750 מילי אמפר, שזה אומר שיש פה קיבולת מזויפת. אומי עשו פה פדיחה רצינית. אני אגיד לכם למה לפי דעתי הם עשו את הפדיחה הזאת. קודם כל, דרך אגב, אני שלחתי, מי שבכלל קנה את המכשיר הזה וקיבל סוללה כזאת, וגם אני שלחתי להם מייל, למייל הרשמי שלהם, המייל שלהם יופיע מתחת לסרטון. הסברתי להם את המצב, והם כמובן ישלחו לי, ככה לפחות הם הבטיחו, עדיין לא קיבלתי, הם ישלחו לסוללה נוספת. הם הוציאו הודעה רשמית שכל מי שקיבל סוללה כזאת, הם ישלחו לסוללה אמיתית, סוללה נוספת בחינם כמובן. אז אני מקווה שקודם כל שאני אקבל אותה, וכל הכבוד להם על הטיפול. עכשיו, למה לפי דעתי זה קרה? אוקיי. כשחברה מוציאה טלפון חדש, הם קודם כל עושים גרסת בטא. בשביל מה עושים גרסת בטא? לבדוק את כל הבאגים, לבדוק שהכל עובד, כמובן לשלוח גרסות בטא לכל מיני סוקרים, לא כמוני, אלא לסוקרים יותר מוכרים, יותר מפורסמים, לכל מיני אתרים, בשביל יח"צ, אוקיי, בשביל פרסום, בשביל יח"צ. ובמכשירים בטא כמובן מכניסים סוללות פחות טובות, לא עושים גרסה באמת מלאה, מנסים לחסוך כמה שיותר, כי באמת לשלוח לכל גוף תקשורת גדול, לכל ערוץ, לכל אתר טלפון, מה שנקרא סופי, זה יקר, אז מנסים לחסוך איפה שאפשר. ואחד הדברים שאפשר לחסוך בטלפון יח"צ זאת סוללה, כן? כי זה לא פוגע בתפקוד, זה עדיין אי אפשר לפי המראה להגיד שיש פה סוללה אחרת. ומה שאני חושב שהסוללות האלה שהיו מיועדות אך ורק לגרסאות בטא דלפו איכשהו לפס יצור המקורי, הרשמי, מה שנקרא, של המכשיר, וככה אני ועוד מאות משתמשים קיבלנו את הסוללה הזאת, שזה חבל. אני לא מתרץ את החברה, שלא תבינו, אל תבינו אותי נכון, אני ממש לא מתרץ אותם, זה עדיין פדיחה נורא רצינית, אבל פשוט זה מה שאני חושב שקרה מאחורי הקלעים. אני לא חושב שהם בכוונה ניסו איכשהו לעקוץ את האנשים, כי זה לא הדגם הראשון שלהם, הוא מסך הכל יחסית לחברות סיניות חברה רצינית. אבל אני מקווה שהם ילמדו מהפדיחה הזאת, ופעם הבאה הם לא יעשו דברים כאלה, כי באמת לא יפה. צריך לשלוח להם מייל, להוכיח שבאמת קניתי מהם את המכשיר, לשלוח את כל הפרטים על ההזמנה שלי, ואז לחכות לסוללה חדשה. למרות שבפועל, בשימוש, ההבדל בין שתי הסוללות האלה לא כל כך גדול. אבל את זה אנחנו כבר נדבר בסקירה מלאה, וזהו חברים, תודה רבה לכם לצפייה. רק רציתי לספר לכם בתנה בסרטון הזה רק על הפדיחה הזאת, ואת הסקירה המלאה אתם כבר תוכלו לראות כשהיא תצא. אני מאמין, אם אתם ראיתם את הסרטון הזה, אז את הסקירה המלאה תצא תוך יום-יומיים. בינתיים זה הכל חברים, זה הסיפור עם הסוללה, אז אל תשכחו לשים לייק לסרטון ולעשות מנוי כאן או כאן, להיכנס לפורום קונים בסין ולעמוד הפייסבוק קונים בסין, וזהו חברים, תודה רבה לכם, להתראות.